הדרום אינו למעלה, הצפון אינו למעלה. המדע הוכיח זאת, וכך אומר ההיגיון. אבל אנו לא שוכנענו, ונמשיך לחשוב גם הלאה, שלא סתם קוראים אצלנו לגליל, גליל עליון. צהריים טובים. שלום חניתה, מה שלומך? בסדר, 100%. מתרגשת. כן? בטח, מה זה, לא כל יום מצלמים אותי ברמה כזאת. מה זה רמה כזאת? שעושים לי סרט. עושים סרט ממני, מהחנוכיות וקצת ממני. יש לי 6 נכדות ו3 נכדים ו10 ספרים, כולם הילדים שלי. כשעזבתי את משרד הביטחון, אגף השיקום, אז החלטתי שאני פותחת חנות לחפצי חן ונוי עם גיסתי, ואז התחלתי לאסוף את החנוכיות. סבתא, מזל טוב עד 120, הנה אני אפתח את המשפחה. שכל החלומות שלך יתגשמו, מאחלים משפחת הלוי, כל המשפחה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, וזה האנציקלופדיות, זה אותו אלבום של משוררים. שני אלה אני הוצאתי. זה, אני הוצאתי שהייתי באני, איגוד נשים יוצרות, אז הוצאנו 2 ספרים. זה ספר של ריכוז, וגם זה אלבום משוררים. הנה, מצאתי. ציפייה. בית אחד כל החיים, תקשיבי. ציפייה. בתוך המיטה העמוקה, ראשי על קר. אצפה לך, עד אשר החום יהפך לכפור, והקר לשלג לבן שיזבע שערותיי. איך השיר? נהדר. נכון יפה? כל הכבוד. את זה אני אתן לך מתנה. וואו, חניתה. בטח, מגיע לך. תודה רבה. זה הספר האחרון. בין חניתה ואין כאב ובין מטולה לנצרת, את ליבי הקפיץ גליל במעלה ובמורד. מתווכחים כבר החברה, ימי ומי ואיך נבון, אך בין כה וכה שלך הם גם מירון וגם עצמון. בדרום תבור קרח עם יבלת בקודקוד, בצפון קורץ חרמון ומקווה להתראות. מן החולה לא השארת שום דבר חוץ משמורה, אך יותר מאחרים שמרת כל טיפת גבורה.